עכשיו, אני רוצה לשאול משהו על הערב שאנחנו נעשה, אז בערב הזה אנחנו נעשה ככה שילוב של המוזיקאים, ויהיה איזה כמה קטעים שתנגן בעצם איזשהו סולו. עכשיו, יש איזשהו, נגיד, יצירה ספציפית שאתה רוצה להגיד לנו בעצם איזה יצירה זאת, ולמה בחרת בעצם ביצירה הזאת, שנראה לך שזה מתאים לאירוע הזה, כאילו ככה. אני נגן, אחת מהיצירות זה גרסה שלי לליברטנגו של פיאצולה, שזה מלחין מאוד מעניין, כי הוא באמת חי בין שני העולמות. פיאצולה הוא בעצם גדל כנגן בנדוניון בהרכב טנגו, הוא היה טנגואיסט. אוקיי. ובאיזה, הוא לא זוכר תגיד, גיל 30 בערך, הוא אמר שהוא רוצה להיות מוזיקאי רציני, ללמוד כאילו ככה ברצינות. אוקיי. הוא טס לצרפת, ללמוד אצל המורה במאה ה-20, נדיה בולנג'ה, שעלו אליה לרגל כולם, מירון קופלן, ליאונרד ברנשטיין. באמת? כן. וואו. והוא טס אליה ללמוד, והוא בעצם, הוא הסתיר את זה שהוא בא מהטנגו, הוא בא ללמוד כאילו לכתוב, להיות מלחין. ובהמשך תקופה הוא כתב אצלה יצירות בתור סטודנט, והיא פשוט אמרה לו, תגיד, זה לא מקורי, אין פה שום דבר, זה הכל חיקוי של סטרווינסקי, והיא כאילו אמרה לו, מה אתה מסתיר שם, מה קורה? ואז הוא אמר לה, תשמעי, אני זה, אז היא אמרה לו, כאילו, עזוב את הכל, תחזור לטנגו שלך, והוא בעצם סוג של, ייסד סוג של ז'אנר שהוא גם טנגו, אבל יש בו גם כאילו אלמנטים שמתוך המוזיקה הקלאסית. וואו. וזה גרסה שלי לפסנתר, עם קצת אלתור, עם קצת זה, כאילו, כן, אחלה קטע.